ברוכים הבאים בשם השם וברוכה יש השם. אלו שנמצאים למעשה בהכשרו שלנו כל השנה ופה, וברוכים הבאים שנמצאים פה לא רק במחשבה אלא במעשה, כמו שאמר יהודה הלוי, ליבי במזרח מעריכי צורך מיירה, אפילו שאני בסוף מערב ורחוק, אבל ליבי בעיקר החיוב של העולם זה ליבי במזרח בארץ ישראל. גם פה אלה שנמצאים כל השנה כל מיני מקומות, אבל ליבם דבוק לבית השם, למקדש מעט הזה שנמצא כאן, וזוכים כמו האוהל הגדולים עוד פעם ועוד פעם לבוא ולהתחזק, להתחמם כמו לחם החוני, מוקמים וראו את זה, גם בני האדם מיוקמים. ברוך השם, יש לנו גדולי התושבים שבו הבונים חשובים שמהם אנחנו יכולים לקבל ולהמשיך במשך כל השנה. רציתי קודם יודעים בספר בבא-מציעא, זה עניין שידוע מסבא שלי לצד, מספר די בבויש, אולי אפילו לא צריך את זה, באמת, הכל מה שיש פה, כל השנה, גם יחיקה לזה, הכל בספרי של די בבויש, וגם תלמידות עושים וממשיכים בדרך שניתנו לנו בהר סיני, וגם כן סוג של ספרי של בויש. יש מחלקת, מה זה מחלקת? מי שאומר שלא, יש ברמב"ם בהלכות תלמוד תורה בפרק ו' הלכה י"ד על הרוב ועשרים דבורים ונתן הסעודה בין איש ואישה ואלוהים ובעשת החוכם אפילו לחמושה ובעשת שליח נזקי. הדבר הי"ז כתוב המכשיר כסוהיבה. למה זה מתנהיבר לסיטן מישהו? למה במישהו זה מנהל כל הדברים פה ובעיקרון דבורים של רבונו או של הקודש וחיינו מכשיר לסוהיבה. אומר הרבי, אומר הרבי, כגוי המגד נויגוד. אמר להם כזה, אז מישהו כבר מבין מה המות של הרמב"ם בכלל, מות ולא יגוד. בפרק אלו מיועדים, אל תשכח ברבי, שפחו של רבי יהודה הנוסי, חזיסה יהוד גברו דמוקי נויגוד. יותר שמישהו איש נותן מקום לנויגוד. היה בסדר בסדר, מגיע לו, מקום שהיו מגיעים לו. אומר לו, והאבא יהודה לא משמת לו. האבא
זה יישוב גודל. אז במילא האבא שנותן מקום מכשיר את הבן והוא עובר לו לפני עיוור. יאמינו לעשות שלא ינוגו בחומים כלשלוש בנידויים. שיפחו. אבל זה היה דבר שנכון, היו צריכים לנדות אותו, ויש את מויה העברה, שאין לפלור על זה קריצה מכל הדברים המוסגורים כאן. אומר בעצר שתיים הדברימה, אף על פי שבגמורו וניסקה אלו המאקר ולא יובל, יובל אימא רבינו נכתוי המאקר ושאימא ולעמנו למאקר ויובל לאט זהו שכל הדברים כגון. אז הכספי שלו אומר, כפשט עליי ושתראה כבר לחלש את הרמב"ם. המוקר של הרמב"ם זה מהגמור הגדולה ומקאופי. מאקה בנוי גודל, אבל לא בנוי גודל. אז כמו שאומר הרמב"ם זה רבי שם, שהוא מגיע, אז יש לו לפני אימא. אז לאו דווקא מאקה בנוי גודל, אבל הכל לפני אימא. ככה לומד הכסף משנה. הפרי חודש במים חיים כאן חולק עליו. הוא אומר, זה לא מסתבר, זה לא משמע ברייבד ככה. הוא אומר שהרייבד רוצה לתחם את מתי יש נידוי. רק דברים כמו מאקה בנוי גודל. אבל לא בכל לאו של לפני עיוור. לפני עיוור יש על כל התורה כולו. אין נידוי על זה, אז יוצא שעל הכל יש נידוי. זה לא, זה מה שהרייבד בא לחלוק על הרמב"ם. ובאמת שיכולים לחקור, שהרמב"ם אומר לפני עיוור, האם הפשט שהנידוי זה על המאקה בנוי גודל? ולמה? אז מה? יש פה לפני עיוור, אז ממילא מאקה בנוי גודל מגיע מלכוס, או לא? שהמלכוס מגיע בגלל לפני עיוור, הנידוי מגיע בגלל לפני עיוור. באמת, יש רמב"ם מפורש בהלכות ממרים, הוא מביא את הדין הזה שמה, בהלכות כיבוד אב ואם, הוא מביא שהאבא יכול למחול, וכדומה, והוא מביא שמה שמאקה בנוי גודל, חייב נידוי, כיוון שעובר על לפני עיוור. אז הוא מפורש ברמב"ם שהנידוי זה בגלל לפני עיוור. ככה לא של הרמב"ם שמה. זה מילא הרמב"ם לשיטוסוי שהנידוי זה בגלל לפני עיוור. ולא בגלל מאקה בנוי גודל, אלא מאקה בנוי גודל זה תמצא של לפני עיוור. והרייבד, יכולים להגיד בפשטוס, הרייבד חולק. כגון מאקה בנוי גודל, לא, זה לא בגלל הלפני עיוור. אלא, מה יש? אז מה זו מאקה בנוי גודל? יש פה לפני עיוור, אז ממילא על המאקה בנוי גודל מגיע לו נידוי. ככה היינו יכולים ללמוד פשוט. ידוע מהסבא זצ"ל, מה שהוא אמר, נגיד בקיצור, ואיזה אריכוס, על התוספות פה בדף י' עמוד בייס אצלנו בבבא מציעא, מה שאנחנו הולכים ללמוד. דאמר לישראל קדש לי אישו גרושו, ואם תאמר ואפילו אמר לכהן נמי, הוא לא מתחתן איתה, אז ויש לומר דכהן מקרי בר חיובו הויל ואם מקדשו לעצמו חייב. אבל ישראל, אף אגב דאויבר לפני עיוור, לא סיתן מכשול, כשמקדשו לכהן, כיוון די מקדשו לעצמו לא מחייב, לא מקרי בר חיובו. צריך להבין את התוספות. אבל למעשה פה, במקרה הזה, הוא מקדש אותה לעצמו או לא? אז מה נפקא מינה בין ישראל לכהן? מה נפקא מינה? לפני עיוור. הוא אומר ששם יש לפני עיוור, פה יש גם כן לפני עיוור.
איזה עבירה יש פה לכהן, בר חיובה? למה הוא בר חיובה? שאם הוא יעשה עבירה, אז מה? אבל פה במקרה הזה עכשיו הוא כמו ישראל. אז הסבא למד פשט, הוא הביא, ככה משמע מהרמב"ם, מסמך, החינוך, הריחוס, שיש שני סוגי לפני עיוור. יש את הסוג הפשוט, לפני עיוור לא עשית עם מכשול, שמישהו נותן עצה לא טובה למישהו שלא יודע, מישהו מכשיל, זה לפני עיוור אחד. יש לפני עיוור מסוג שני, שבן אדם עושה עבירה, ומישהו אחר עוזר לו לעשות את העבירה, אז לא רק שזה מכשול, עצו שאינו היגנס, אלא הוא כאילו גם כן עובר את העבירה. בלפני עיוור יש שהוא כאילו מצטרף לעבירה של השני. ממילא זה הפשט פה בתוספות. כשכהן מקדש ויש אצלו איסור, אז הוא עבר את האיסור גם כן. על ידי לפני עיוור הוא עבר את האיסור של גרושה. אבל ישראל, שאין אצלו איסור של גרושה, אז אין את הדין הזה. רק לפני עיוור רגיל של איסור שאינו היגנס. אבל לא כאילו שהוא עבר את האיסור, אין לו איסור כזה של ישראל להתחתן עם גרושה. אז איך הוא יעבור על זה? וימי אמונה שמואל, לגבי עבר מן החי, לגבי גוי, מטז, לא ניכנס עכשיו. אז אולי זה הפשט ברייבד והרמב"ם. הרמב"ם מביא לפני עיוור. כל לפני עיוור, לא מחלק. בא הרייבד ואומר, כגוין מכה בנוי גודל, שהוא נותן כזה עצה, אז ממילא רק סוג כזה של לפני עיוור. ומכה בנוי גודל, כן? מה הוא עושה? הוא עוזר לו לעבור את העבירה, הוא נותן לו. רק אם הוא יקה, הוא ינקום בו. זה לא נקרא שהוא מושיט לו את האיסור. יש יין לנוזיר, אז זה הוא ממש שם לו ביד כדי שהוא יוכל לעבור על האיסור לפני עיוור. פה הוא גורם שהוא יעשה את זה. ואנחנו מוצאים כזה דבר כמה פעמים, לא נרחיב. יש למשל, פה נביא רק מפה מבבא מציעא, יש בדף סמך עמוד א', יש דין במשנה, מי שנסערב מים ביינוי לא ימכרנו בחנוס אלא אם כן הודיעוי, שזה לא יין מלא, מינוי נו כזה אסור, ולא לתגור אף על פי שהודיעוי שאינו ילא לו רמוס בוי. התגור, אז הוא קונה בשביל למכור. אז מה הוא קונה? למה הוא קונה? אלא הוא קונה בגלל למכור הלאה. אז אומר רש"י שמה אחר כך, וחנווני היינו תגור, ויחזור חנווני זה, וימכרנו בחזקת יין בחנוס, והרי המים מעורבים בוי.